ירשת שלא כהוגן. נלמד כמה דברים שמוזכרים בחז"ל על המשיח. מזה גם נלמד קצת מוסר השכל, איך לשפר קצת המעשים שלנו. הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ח עמוד א מספרת דו שיח מעניין מאוד בין רבי יהושע בן לוי לאליהו הנביא למלך המשיח. שהוא שאל את אליהו הנביא, מתי יבוא המשיח? אמר לו אליהו הנביא, לך תשאל אותו. כאילו, מה אתה רוצה ממני? תשאל אותו. איזה דרגות. בן אדם שואל את אליהו הנביא, מתי יבוא המשיח? הוא אומר לו, לך תשאל אותו. ואיך היה טיב? איפה הוא יושב? אמר לו, הוא יושב על הפתח של רומי. אמר לו, ומה הסימן? איך אני יודע איפה הוא? אז הוא אמר לו, הוא יושב בין העניים שיש להם חולאים, וכל הגוף שלהם פצעים וחבורות, וכולן שרו ואסיר רבחת זימנה, כולם מתירים את כל התחבושות בבת אחת, וקושרים בבת אחת. רק מלך המשיח, הוא מוריד אחד ומחזיר אחד. מוריד אחד ומחזיר אחד. למה? אולי בדיוק הוא יתבקש לבוא, והוא לא יתעכב עד שהוא יאסור את כל התחבושות שלו. הלך רבי יהושע בן לוי, לא התעצל, הלך לרומי, פגש אותו. אמר לו, שלום עליך רבי ומורי. אמר לו, שלום עליך בר לוי. שאל אותו, אמר לה, לאימת את אימר? אמר לה, היום, היום אני בא. הגיע לאליהו מבסוט. אמר לו, היום. רבי יהושע בן לוי, חליפות, שחת כבש, כל מה שצריך, קבל את המשיח. עבר היום, שום דבר. הגיע לי אליהו הנביא, שאל אותו אליהו הנביא, תגיד לי, מה הוא אמר לך? אמר לו, הוא אמר לי, שלום עליך, בר לוי. ככה התחילה השיחה. אמר לו, הוא הבטיח לך ולאבא שלך את העולם הבא. כהונקת בר לוי. אם הוא הוציא את השם הזה מהפה, אתה ואבא שלך בעולם הבא. אמר לו, שיקור הקשה קרבי. אמר לי, איך יכול להיות? הוא שיקר עליי. אתה בטוח שזה המשיח? אולי זה מישהו אחר? כי הוא אמר לי, היום עתינה ולא אתה. אמר לי, היום. אמר לי, אליהו הנביא, אתה לא הבנת את השפה שלו. מה שהוא אמר, הוא אמר את לשון הכתוב בתהילים, פרק צדיק ה', פסוק ז', היום אם בקולו תשמעו. היום אם בקולו תשמעו. מה זה היום אם בקולו תשמעו? אם עם ישראל יחזור בתשובה, אם נשמע בקולו של הקדוש ברוך הוא, יבוא הגואל. אבל בוא נשים לב בעצם מה הפגישה הזאת הייתה. מלך המשיח מחולל מפשענו ומנוגה מאבונותינו. הנוצרים, ימח שמם וזכרם, לקחו את ישעיה פרק נ"ג והחליטו לקחת אותו על ימח שמו וזכרו. למה? כחלק מהפסעים, מהפסוקים שם מתאים לאמונה שלהם. מה שהם לא מבינים, שלא כל מי שיש לו פצעים ולא כל מי שיש לו מכות הוא נהיה מלך המשיח. כי אם ככה, יש פה בבית חולים ליד הבית שלי עשרות משיחים. לא כל מי שיש לו כאבים, איסורים, היה פעם בן אדם אחד, שמעו אותו, נאנח, איי, כואב, איי, כמה אבונות יש לעם ישראל, כפרת אבונות. בא אליו חבר שלו, חביבי, קודם תכפר על האבונות שלך, אחר כך תגיד על אבונותיים של ישראל. בן אדם, מקבל איסורים, אני
הקדוש ברוך הוא בחר בי שאני אכפר על עוונותיהם של ישראל. אתה חמור אתה. גמרת את כל העוונות שלך? אני, בן אדם, כיף לו להחשיב את עצמו. או שפעם, שמעו פעם איזה בן אדם אחד אומר, תפסיקו, תפסיקו כבר לעשות עבירות, כבר אני לא יכול לסבול. כאילו, מי אתה בכלל שתגיד את זה? תחשוב שהקדוש ברוך אומר, אתה יודע מה? פשור, כן, הוא יסבול בשביל עוונותיהם של ישראל. מי יכול לסבול על עוונותיהם של ישראל? רק אחד כזה שהוא לא עושה עבירות, שהוא כל כולו קדושה, כל כולו מצוות, כל כולו גמילות חסדים, כל כולו תורה. אז הוא נהיה איש של כלל ישראל. הוא נהיה, הלב שלו נהיה הלב של כל עם ישראל. אז הוא יכול לסבול בשביל עם ישראל. אבל סתם בן אדם פרטי, מי אתה בכלל? אתה סובל בשביל ישראל? אתה סובל בשביל העוונות שלך? כן, בן אדם סובל בשביל העוונות שלו. הרמב״ם כותב בהלכות מלכים בפרק ג' הלכה ו'. על הרמב״ם, למה התורה כל כך הקפידה ולא יסור לבבו? התורה כל כך הקפידה על המלך שלא יסור לבבו. שהלב שלו לא יסור, לא ירבה לו נשים. שלא יסירו את לבבו. אומר הרמב״ם, התורה הקפידה על הסרת ליבו יותר משאר כל האנשים, לפי שליבו הוא לב כל קהל ישראל. לפיכך דיבקו הכתוב בתורה יותר משאר העם, שנאמר כל ימי חייו. מה זאת אומרת שללב שלו הוא לב כל קהל ישראל? הוא מרגיש כל אחד ואחד מעם ישראל. הלב שלו זה לב שמורכב מכל עם ישראל. אז אם המלך הוא מלך המשיח, הוא אדם ברמה גבוהה, אז הוא יכול לסבול בשביל אחרים. יש דרך אגב איזה פירוש מדהים של הרב מבריסק על הפסוק בשמואל א', פרק ט' ז', פסוק ב'. שם כתוב, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, לך תמשח את שאול, לך תמשח את דוד, למלך, שמואל מפחד, אומר, ויומר שמואל, איך אלך ושמע שאול והרגני? אני כמו מורד במלכות. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח לך עגלת בקר, ואמרת לסבוח להשם באתי. נו, מה זה המשחק הזה, מה? ואחרי זה מה? לא ידעו. ואז אחר כך תמשך את המלך. אומר הרב מבריסק דבר מופלא, אומר הרמב״ם, כמו שציינו, הרמב״ם אומר שמלך הוא לב כל ישראל. ואם שמואל הולך למשוח את דוד למלך, אז שאול ירגיש את זה בלב שלו, שמישהו הולך למרוד בו. מי זה? הוא יכול להסתכל בתוך הלב ולבדוק בתוך הלב שלו, ואז הוא ידע ששמואל הולך למרוד בו. למה? כי הוא לב כל ישראל, הלב שלו מורכב מכל עם ישראל. אז בלב שלו הוא מרגיש כל אחד ואחד מעם ישראל. זה אומר שהוא מרגיש את שמואל, ובמילא הוא ידע ששמואל מורד בו. ממש מרגיש. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אל תדאג, הוא לא ירגיש אותך. למה? תלך באמת בשביל לסבוח להשם, בשביל קורבן. ואחר כך תעשה את המשיכה במהירות, שעד שהוא יספיק להתבונן מאיפה הגיע המרידה מישהו בעם ישראל, הוא כבר לא יהיה מלך. למה? כי המלכות עברה לדוד. אחרי לא אמר לו לעשות את הכל. לסבוח להשם באתי, הכל זבח, הכל בשביל הזבח, ואז תביא את הבנים, צ'יק שק, מיד תמשך תועה דוד. עד ששאול למלך יתעשת וירגיש משהו שונה, משהו חריג, הוא כבר לא יהיה מלך, ומילא הוא כבר יתבטא להרגשה שלו. אז אדם שהוא לב כל קהל ישראל, הוא יכול לבוא ולהיות
בסבל שלו סובל בשביל אחרים. אבל בן אדם, למשל כמו אמך שימו וזכרו, ישו הנוצרי כישף והסית והדיח את ישראל, אפילו מיטתו לא הייתה כפרתו, כמו שאמרו בגמרא, שעד היום הוא נמצא בצוער או תחת, כל המליג על דברי חכמים נידון בצוער או תחת. אז כל הייסורים, כל מה שהוא קיבל לפני כן, זה לא הופך אותו למלך המשיח. לא כל מי שסובל, הוא נהפך למלך המשיח. לא. אז מכל מקום אנחנו ראינו את הנקודה הזאת, שמלך המשיח סובל בשביל קהל ישראל. וכל אדם שעושה עוד עוון ועוד עוון ועוד דבר ועוד דבר, הוא גורם עוד כאבים אצל מלך המשיח. יש ספר שנקרא מדרש שמואל. יש ראשונים שכינו אותו אגדת שמואל, זה או מדרש שוחר טוב, יש כאלה שכינו אותו בטעות. הוא הראשונה נתפס בקושטה בשנת רשפי ב' 1522 לספירת הנוצרים. זה מדרש עתיק. במדרש כתוב ממרה מבהילה. רב הונה בשם רבי אחא אומר, לשלושה חלקים נתחלקו האיסורים. כל האיסורים מיום שנברא העולם ועד סוף העולם, התחלקו האיסורים לשלושה חלקים. אחד לדורות ולאבות. חלק אחד של כל האיסורים היה לכל הדורות, כל דור קצת קצת איסורים, כל אחד באיסורים הפרטיים שלו. מכאבי שיניים, כאבי ברכיים, כאבי עיניים, עד איסורים נוראים במשך כל הדורות, וגם לאבות, מה שהאבות עברו. אחד לדורו של שמד, היה דורות נוראים של שמד, ששם התעללו בעם ישראל כדי להעביר אותם על לדתם, זה פחד פחדים, איזה איסורים נוראים עם ישראל עבר. וחלק אחד מתוך כל האיסורים, מי מקבל, מי זוכה בחלק הזה? מלך המשיח. שליש מכל הייסורים שיש בעולם, שליש מכל הייסורים שיש בעולם, מי מקבל אותם? מלך המשיח. אם ניקח את כל הייסורים שהיו מיום בריאת העולם עד סופו, נדחס אותם, נדחס אותם, נדחס אותם לחלק אחד, ונוסיף על זה את הייסורים של האבות, זה חלק אחד. חלק שני, דורו של שמד, דור של שמד שרוצים שממש התעללו ביהודים ושרפו אותם באינקוויזיציות, הכל הכל נדחס אותם, זה חלק שני. מה שנשאר, חלק שלישי, זה כל זה מקבל מלך המשיח. ולא מהאבונות שלו. הדה הוא דכתיב והוא מחולל מפשענו. אז כדי שנבין בכלל, זה לא רמה של איסורים בכלל נורמלית, זה משהו ש לא הגיוני. והוא סובל את זה בשביל עם ישראל. וזה דבר מופלא, כי בעצם אנשים חושבים, או, מלך המשיח, איך אחד אומר, אתה יודע מה, אולי אני מלך המשיח, אולי אתה מלך המשיח, אולי, אולי, אולי. מלך המשיח, הוא לא מקבל
תפנוקים, הוא יושב, מבסוט, הכל בסדר, הכל טוב, הכל כיף. ממש לא. סובל, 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 סובל. בגלל עוונותיהם של ישראל. יש ספר שנקרא אוצר המדרשים בפרק קונן, עמוד 256. מובא שמה תיאור של עולם הבא, של גן עדן. אחד מהבתים שם בגן עדן, הבית חמישי. החמישי בנוי מאבני שועם וישפה ואבני מילואים, כסף וזהב, פז וכתם טוב, וסביביו נהרי הפרסמון, זה נהרות של בסמים, ועוד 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 תיאור. ולפני הפתח מושך גיחון, ומסך הפתח מכל הצל לבונה, וריח טוב, ומיטות זהב וכסף, ובגדי רקמה. מי יושב שם? ויושבים שם משיח בן דוד ואליה ומשיח בן אפרים, זה משיח בן יוסף. ומה קורה שם? ואליהו זל תופס את מלך המשיח ומחזיקו, כוונה את הנשמה של מלך המשיח, ואומר לו, סבול ייסורים ודן מרח שמאסריך על חטאת ישראל. ודין מרח, תסבול את הייסורים ואת הדין של האדון שלך, שזה הקדוש ברוך הוא, שמאסריך על חטאת ישראל. עד זמן שיבוא הקץ. וכל שני וחמישי, כל זמן שקוראים ספר תורה, וכל שבת ויום טוב, באים אבות העולם ומשה ואהרון, דוד ושלמה, וכל מלכי בית דוד, ונביאים וחסידים, מקבלים את פניו של המשיח, ובוכים עמו, והוא בוכה עמהם, ומחזיקים לו טובה. ואומרים לו, תסבול בבקשה את הדין שהקדוש ברוך הוא נותן לך, שהקץ קרוב לבוא. ושלשלאות שבצווארך מתנתקות ואתה יוצא לחירות. כשמלך המשיח יבוא, יהיה הרבה אנשים שישמחו, או, הגיע המשיח, ריקודים, שמחים. פתאום בן אדם מסתכל, וואו, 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 מסתכל איך הוא נראה הבן אדם. ואז אם בן אדם יזכה להבין, יראה, בוא נה, את הפצע הזה אני עשיתי לו. את הכאב הזה אני עשיתי. את האיסורים האלה אני עשיתי. בהזדמנות הראשונה הוא יברח. הוא יתבייש, יתבייש, יתבייש. שהוא זה שגרם את האיסורים האלה בשביל מלך המשיח. וזה באמת, גדולי עולם והצדיקים שבכל דור ודור היו זוכים להקריב את גופם ככפרה על ישראל. יש בזוהר הקדוש בפרשת פנחס, דף רש י"ח עמוד א', כתוב, בשעתה דבאי קודשבריחו למאה וסבתא לאלמה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח רפואה לעולם. כוונה, יש חטאים, יש עוונות, והקדוש ברוך הוא לא רוצה להלקות את כל העולם. אז אל כי לך צדיקיה בעיניו. הקדוש ברוך הוא מלכה ומייסר צדיק אחד ביניהם, במראין ובמכתשין, ברעות ובמכות, ובשבילו ובגיני יהיב הסבתא לכולה. בשביל אותו צדיק שסובל, הקדוש ברוך הוא נותן רפואה לכולם. ועל זה מביאים את הפסוק בישעיהו, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, ובחבורתו נרפלנו, ובחבורתו אומר הזוהר, אקיזותא דדמא, כמן דאקיז דרועה. כמו שמקיזים את הזרוע, שמוציאים דם, כשלא יוצא דם, זה כאילו יוצא לנו. ובהוא חבורה נרפא לנו הסבתא. ובמכות, באיסורים שלו, מתרפא לנו.
אסוות אולנה לכל שייפין דגופה. ולעולם לא על כי צדיקה. לעולם הקדוש ברוך הוא לא מלכה את הצדיקים, אלא לתת, אלא למהב, אסוות, לתת רפואה לדור ולכפר עליו. היה אחד מגדולי הצדיקים בדור הקודם, קראו לו הרב רביקוב, הסנדלר הקדוש. הוא היה צדיק נסתר בתל אביב, והיה לו סנדלריה. הוא היה יהודי נסתר, שהחזון איש גילה אותו. החזון איש היה נוסע אליו במיוחד, יושב, לומד איתו. אחד התלמידים שלו, של הסנדלר, אחרי שהתפרסם, רצה להעתיק את ההנהגות שלו. הוא שם לב שפעם ביום, או פעם בכמה שעות, הוא מגיע, היה לו דלת עבה מאוד. דלת שמנה של עץ. גדולה מאוד, עם ברזלים. הוא רואה את הרב, מכניס את האצבעות לציר של הדלת, וסוגר עם כל הכוח. על האצבעות שלו. אומר לו, הרב, מה אתה עושה? אל תתערב. אחר כך הוא שאל אותו, אמר לו, מה? אומר לו, כשאני רואה שמתגברים אבונותיהם של ישראל, אני לוקח על עצמי איסורים כדי להוריד. אותו תלמיד, אמר, אם הרב יכול, גם אני יכול. הלך, עשה ככה, חתך לעצמו את האצבעות. לא כל אחד יכול להגיד, אני מחפר על ישראל. מי אתה שתחפר על ישראל? יש סיפור על רבי חיים מצאנז, סיפור מזעזע. רבי חיים מצאנז, פעם אחד התלמידים שלו, נכנס בלילה, והוא ראה את רבי חיים מצאנז, לוקח נר, אש, מקרב לו לזרוע, והנר מתחיל לשרוף לו את היד, לשרוף, והאור מתקלף, והבשר מתקלף, והבשר מתחיל להיחרך ולהיקרה, ומתחיל לרדת טיפות גדולות של דם. אותו תלמיד לא יכל, התחיל לצועק, הרב, אתה נסער! אמר לו הרבי חיים מצאנז, אין לי ברירה, יש אבונות לעם ישראל, מישהו צריך לשלם על זה. הרב מרדכי אליהו, לפני שנפטר, סיפרה אשתו הרבנית, הוא איבד את ההכרה המון זמן, פתאום הוא התעורר, הוא קרא לאשתו, אמר לה, עכשיו הייתי בשמיים, אמרו לי בשמיים שיש גזרה נוראה על עם ישראל, ואני יכול ללכת כפרה על הדור. אז הסכמתי. אשתה אמרה לו, מה זאת אומרת? מה, אתה לבד? אני לא מסכימה. אמר לה, אין ברירה. מה, תרצי שאלפי, אלפי אנשים ימותו? זה ההנהגה של צדיקים. זה דבר מופלא. זה דבר מבהיל. כמה הצדיקים אוהבים את עם ישראל. מי ביקש מהם? הרי אם חלילה תבוא צרה, הם מנוקים. הם עשו את הכל. לא מדובר בצדיקים שלא מחזירים בתשובה, שלא מזכים את הרבים. הם עושים. אבל עדיין יש אדם חוטא. יש אדם שהוא סובל. בכל דבר, ברוחניות, בגשמיות, הצדיק לוקח את זה על עצמו. הרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק לברכה, היו הרבה אנשים מגיעים אליו, והוא היה מברך אותם, במיוחד הוא היה פוקד עקרות. נשים שהיו עקרות, הן מגיעות אליו והתברכות. פעם אחת הגיעה אליו איזו אישה, בוכה, רבי, תיתן לי ילד. 20 שנה אין לי ילדים, בוכה. אמר לה, רב, אני לא יכול, אני מצטער. אמר לו, למה הרב, מה אני שונה מכולם? אמר לה, תקשיבי, כל הילדים שהיו לי חילקתי, שיהיה לאחרים ולא יהיה לי.
נשאר לי בן אחד. אני רוצה שישאר לי זרע בעולם. היא המשיכה לבכות, המשיכה לבכות, אמר לה, טוב, אני מוותר. נתן לה את הילד שלו, נפטר בלי ילדים. רבי חיים מצאנז, שסיפרנו עליו, פעם אחת, אחד מהחסידים שלו, עשה בפורים חיקוי של הרב. אנשים לא ידעו שהרב כל כך סובל. אנשים לא ידעו שהרב הוא בצער, הוא במחלות, כי את הכל הוא היה מסתיר. אז אחד מהחסידים שלו עלה בפורים על השולחן, התחפש לרב, עם כל הלבוש, עם כל התנועות, והתחיל לעשות תנועות של הרב, איך הרב מתפלל, של פורים. ואז רבי חיים מצאנז אמר איזה משפט, שהוא יהיה באמת הרב לכמה רגעים. פתאום התחילו לשמוע את החסיד, צועק, וואו, כאבים אדירים, כולו צועק, מתפתל. אחרי כמה שניות עבר לו. אז הוא הגיע לרב, הרב, אתה מקפיד? אמר לו, לא, רק תבין, להיות צדיק, זה לא גרביים לבנות, תפילות, זה לסבול בשביל עם ישראל. זה מה שאני סובל כל הזמן. זה לא פשוט להיות צדיק. הרבה פעמים מגיעים לצדיקים והצדיקים מקבלים על עצמם, מרפאים את הבן אדם ולוקחים על עצמם דברים. היה פעם אחת אדם אחד שהוא חלה מאוד מאוד והיה לו כל התרופות וכל הרפואות שניסו, שום דבר לא הצליח לרפות אותו. הלכו לחפץ חיים. חפץ חיים אמר לו, אני אגיד לך, תלך לרב, הרב במקום פלוני, הוא ימליץ לך שם על איזה רופא, תסיים מה שהרופא הזה אמר, אבל אל תגלה לאף אחד את הרפואה. טוב, ככה היה. הלך אותו בן אדם לרב בעייר הפלונית, איזה רב אתה ממליץ, איזה רופא, אמר, לא מכיר רופאים בכלל. לא יודע, הרופא האחד שאני מכיר זה הרופא של העיירה. טוב, הלך לרופא של העיירה, הרופא של העיירה אומר, אני לא מכיר מחלות כאלה בכלל. אני, מה אני? רק פלסטרים אני עובד. טוב, החפץ חיים אמר שאתה זה, מה אתה, טוב, יש לי איזה משהו, כך, תשים את זה, שם את זה, התרפא. כולם היו בהלם, כמובן הוא שמר על עצמו בסוד, כמו שחפץ חיים הבטיח לו, אחרי 14 שנה. אחת מהמשפחה של אשתו חלתה באותה מחלה. מיד כולם באו אליו. וכמה שלחצו עליו, הוא לא אמר, בסוף הוא נשבר ואמר. הרופא הזה, המשחה הזאת, הלכו לרופא הזה, המשחה הזאת, שום דבר לא עזר. איך שגילה את זה, חזרה עליו, חזרה המחלה. רץ לחפץ חיים בבחיות, רבי, סליחה, אמרתי, זה, זה. אני אלך עוד פעם לרופא, אני אשים את המשחה. אמר לו חפץ חיים, בוא אני אגלה לך. אז שהגעת אליי, הייתי עוד צעיר לפני 14 שנה. איך שאמרת את זה, קיבלתי על עצמי להתענות עליך, ולהסתגף עליך, ולצום, ולהתפלל כדי שיעבור. עכשיו אני נורא זקן, חפץ חיים נפטר מעל גיל 100. אני לא יכול לעשות לך את זה. מצטער. הוא חשב, הרופא, המשחה. הוא לא ידע שחפץ חיים קיבל על עצמו את האיסורים. את הסיגופים, את התעניות. זה לא מישהו מהמשפחה. יהודי שסובל. יהודי שסובל ומקבל על עצמו. אנחנו מבינים עכשיו לפי זה, למה הצדיקים יש להם סייעתא דשמיא? למה הקדוש ברוך הוא איתם? כי הם באים להקל, להקל, להקל מהסבל ומהייסורים שמגיע לכלל ישראל, והקדוש ברוך הוא מצטער איתם.
אז אומר ריבונו של עולם, שאתה לא תצטער, אני לוקח על עצמי דברים, איסורים, לחבר על עוונותיהם של ישראל. לכן הם זוכים להיות ממש שותפים עם הקדוש ברוך הוא. לכן הם זוכים להיות ברמה כזאת שכל מה שהם אומרים הקדוש ברוך הוא עושה, זה שותפים אמיתיים. וזו הסיבה שמלך המשיח הוא זוכה, הנשמה של מלך המשיח זוכה, מה שאף אחד בעולם לא זוכה, להיות הגואל שאלפים אלפים, 2,000 שנות גלות מחכים לו ויותר. והוא זוכה לגאול את עם ישראל. למה? כל השנים הללו הנשמה שלו סבלה, סבלה, סבל נורא, לא בגלל העוונות שלו בכלל. הדבר הזה בעצם בא ללמד אותנו כמה אנחנו צריכים להיזהר. הרי יש בני אדם שהם באמת טובים, הם לא מזיקים לאף אחד. ובן אדם לחברו הם בסדר. לא פוגעים, לא מלשינים, הם בסדר, הם נחמדים. בן אדם למקום קצת בעיה, כן? אבל בן אדם לחברו הוא שכן טוב, הכל בסדר. הכל טוב, רק הוא לא יודע שכל עבירה שהוא עושה בחדרי חדרים, לא משנה איפה, אתה כביכול מכה ומרביץ ומצער בן אדם, בן אדם קדוש, בן אדם שמוכן להפקיר את החיים שלו בשבילך. ומה התודה שאומרים לו? עוד אבון, עוד צרה, עוד אסון. וזה הדרגה הנוראה, הדרגה הנוראה של הצדיקים, שבאים ורוצים לסבול כדי להוריד מהצער של השכינה, מהצער של הקדוש ברוך הוא, מהסבל ומהייסורים. אז להיות משיח זה לא, כן, משיח, משיח, כל אחד אם הוא קצת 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 צדיק, או אומרים עליו שהוא צדיק, או צועקים לו משיח ברחוב, הוא משיח. זה לא פשוט. להיות משיח זה אחד שמוכן להפקיר את הרגשות שלו, את הכאבים שלו, את האיסורים שלו, כדי שאותו בן אדם לא יענש, כדי להוריד מהצרות של כלל ישראל, כדי לעשות עוד נחת רוח לקדוש ברוך הוא, כדי שעם ישראל חלילה לא יסבול וכו' וכו'. יש בפסיקתא דבר מבהיל. אומר משיח לקדוש ברוך הוא, אני מוכן למות ועוד 10 כמוני ולא יהיה ניזוק את ציפורן אחת מישראל. דבר מופלא. יבואו לבן אדם, יגידו לה, אתה מוכן לסבול כאבי שיניים חודש אחד כדי שחבר שלך ינצל מאיזה מחלה נוראה? אם זה חבר אמיתי, קרוב, בן משפחה, וזה סיכוי שיוסקים. אבל סתם שזה בן אדם בסוף העולם ינצל, לא יודע, לא מכיר אותו, למה שאני אסבול בשבילו? אומר מלך המשיח, אני מוכן למות, העיקר שציפורן. יש למישהו לפעמים מכה בציפורן? ציפורן חודרנית? הציפורן נשברה לו?
אומר המלך המשיח, החיים שלי לא נחשבים מול ציפורן אחת של יהודי. עד כדי כך הוא מוכן להפקיר את עצמו. וזה למה? כי מלך המשיח אין לו רצון, הרגשה, מחשבה עצמית בכלל. כי אם היה לו רצון, הרגשה, מחשבה עצמית שלו, הוא לא היה משיח. הוא לא היה משיח. משיח זה לב כלל ישראל. אין לו לב שלו. אין לו הרגשה משלו. אין לו רצונות משלו. וזה הסיבה שנשמת משיח זה לא נשמה רגילה. זה נשמה גבוהה, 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 שאפילו האבות באים ומשתפכים בה. שהנשמה מוכנה להקריב כל דבר שיש לה בשביל עם ישראל, ואפילו לא באופן פרופורציוני. אם למשל הבן אדם משיח היה אומר, אני מוכן למות כדי שעם ישראל לא ימות, בסדר. הוא לא אומר, ימות הוא והשרה כיוצא בו ואל יהיה נזק לציפורן אחת מישראל. כי אין לו רצון עצמי והרגשה אישית כלל. אדם כזה יכול לגאול את ישראל. אדם כזה שכואב בצער של השני יותר מצערו, יותר מהצער של עצמו. למה? כי הוא מוכן לקחת על עצמו את זה. זה בחינת משיח. זה צדיק אמיתי שמוכן לסבול כדי להוריד מהצרות, להוריד מהייסורים של כלל ישראל. אז בפעם הבאה שנפגש באיזה בן אדם אחד שמדמיין וחושב לעצמו שהוא משיח, נשאל אותו אם הוא מוכן לפני שהוא מקבל את התואר משיח לסבול שבוע שלם, יום ולילה, כאבי שיניים נוראים כדי להוריד מהבנותיהם של ישראל. זהו, רק כאבי שיניים. לא, לא, לא משהו. לא ימות הוא והשרה כיוצא בו ואל יהיה ניזוק ציפורן אחד מישראל. לא זה. או כאבי מעיים חזקים. שבוע שלם. שלא יוכל להתפנות. בשביל לחפר על אבנותיהם של ישראל. הוא מוכן? זהו. כמה בני אדם יהיו מוכנים לסבול בשביל כלל ישראל? כמה צדיקים היו מזמנים על עצמם את האיסורים כדי לחפר על אבונותיהם של ישראל? מזמנים, או עושים לעצמם בידיים כמו שדיברנו ותיארנו. וכל זה, כי הצדיקים עצמם אין להם רצון עצמי בכלל. אין להם מחשבה אישית כלל. אין להם גוף שלהם בכלל. כל הגוף שלהם מוקרב למען עם ישראל. לכן הם היו לוקחים על עצמם מיטה, ייסורים, חולאים, מניעה מילדים. יש הרבה אנשים אוהבים להיות בבא. בבא כמה? איך שמגיעים לבבא, הבבא שואל אותם כמה? כמה כסף אתה תורם לי? לא. כשאתה בא ואתה רוצה לעזור למישהו, הצדיק האמיתי הרבה פעמים לוקח את זה על עצמו. שאותו בן אדם יצא לחיים טובים ולשלום, ואם נגזר על מישהו לסבול, אומר הצדיק, אני אקח על עצמי. שאותו בן אדם יצא לחיים טובים ולשלום. ומה קורה הבן אדם? לפעמים לא יודע ולא מעריך את הצדיק שלקח על עצמו. אומר, עזוב, זה בסדר, עזר לי, לא יודע, בירך אותי. נתן לי ברכה, אבל בסדר, מה... אז יש כמה בחינות בצדיקים.
הבחינה הכי גבוהה זה הבחינה של מלך המשיח. הבחינה של מלך המשיח, שאין לו שום הרגשה עצמית. אין אני בכלל. יאבדו 10 כמוהו, אומר מלך המשיח, ולא תהיה ניזוקת ציפורן אחד של יהודי. איזה כוח, איזה דבר מפחיד זה, איזה דבר מופלא זה, איזה דבר מבהיל זה, כמה מוכן מלך המשיח. וזה בן אדם שאנחנו לא מכירים, הוא לא מכיר אותנו. אולי מרגיש אותנו, כי כמו שאמרנו, מלך המשיח הוא ליבו, הוא לב כל ישראל. אבל איזה סוג אהבה צריכה להיות לעם ישראל ברמה כזאת, שמוכן לסבול ולהקריב את כל החיים שלו, כדי שעם ישראל לא יהיו על הכוונת של מידת הדין. כמה אהבת ישראל? פעם שאלו את הרב בן ציון, זכר צדיק לברכה, שאל אותו אחד התלמידים, כבוד הרב, איך יכול להיות שכל מה שאתה מברך, אתה מברך יהודים, כל הברכות ישר נענות? אמר לו הרב בן ציון, אם אתה תאהב אותם כמו שאני אוהב אותם, גם הברכות שלך יעזרו. מה הקשר? אז זה היה אנשים שהרב בן ציון לא היה מכיר אותם. אנשים היו מגיעים, גדול הדור, מקבלים ממנו ברכה. הוא אמר, כי כשמגיע אליי מישהו ומספר לי, אני מרגיש שזה יותר כואב משלי כואב. הברכה יוצאת לי מעומק הלב, הברכה ממש, אני לא יכול, הבן אדם סובל. הבן אדם סובל, אני לא יכול. אז הברכה היא ממש בוקעת רקיעים, כי הברכה שלי היא ב-100%. סיפור אחרון, היה חייל שנחטף בידי החיזבאללה, קראו לו גלעד שליט. אבא שלו עשה הרבה פעילות, הרבה דברים בשביל לשחרר אותו, הפגנות, דברים, ברוך השם, בסוף הוא השתחרר. אחד מהדברים, הוא הגיע לרב עובדיה. הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, איך שאבא נכנס וסיפר לו שהוא אבא של גלעד שליט, והוא התחיל לבכות, הרב עובדיה יושב ובוכה איתו בכי תמרורים. בכי תמרורים! הרב לא יכול להירגע, שחטפו לו את הבן שלו. אחרי שהבן שלו השתחרר, האדם הראשון שהוא הביא אותו לראות אותו, זה הרב עובדיה. והם רחוקים מתורה ומצוות, הם רחוקים, רחוקים, רחוקים. שאלו אותו, למה לרב עובדיה? אמר להם, הוא היחיד שראיתי שהוא מרגיש אותי. לא שהוא מבין אותי, הוא מרגיש אותי. הוא אומר, הוא יושב ובוכה תמרורים איתי ביחד. זה לא הסיפור היחיד. שהם מספרים על הרב עובדיה כל מיני צרות. האישה הזאת יש לה קשיים בלידה, וזה הרב היה יושב ובוכה תמרורים. על מה? אישה שאתה לא מכיר. האיש הזה סובל, זה מלך מן מלכי רבנן, ליבו הוא לב כל ישראל. אז לפני, שוב פעם, שבן אדם רוצה להיות צדיק, להתחיל לחלק ברכות, להתחיל לעשות קבלות קהל, למה לא? כן, תבואו אליי, אני אברך אתכם. למה לא? מי שברך, שם יתנדב. לפני זה, חביבי תבין, כדי להגיע לדרגה של צדיק, שמוכן להשפיע, צדיק שמוכן, שיכול להשפיע, שהברכות שלו שוות, שהברכות שלו נחשבות כמשהו, להיות כמו בחינת המשיח בדבר קטן, שאתה תהיה מוכן לסבול בשביל האחר. זה דרגה גבוהה מאוד. זה דרגה אם נתבונן יותר מ-ואהבת לרעך כמוך. יותר! ואהבת לרעך כמוך, אני אוהב את האחר כמו שאני אוהב אותי. ולא, אתה אוהב את עצמך פחות ממה שאתה אוהב את האחר. אתה אוהב אותך פחות ממה שאתה אוהב את האחר. כדי שהאחר לא יסבול, והאדם אומר שהוא מוכן לסבול כדי שהשני לא יסבול. זה דרגה של צדיקים. זה דרגה של אנשים שאי אפשר להבין את הדרגה הגבוהה שלהם. שהם בבחינת, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, אומר המדרש שהנשר שם את הגוזלים שלו על הגב שלו. למה שאם יהיה חץ, שיפגע החץ בו, ולא בגוזלים שלו. זה מה שהיה עמוד הענן. עם ישראל
היו בעמוד הענן, החץ היה פוגע בעמוד הענן ולא בעם ישראל, שכביכול יפגע בי, אומר הקדוש ברוך הוא, לא שחץ את המושגים של כאב, אבל זה מושג כזה, שהקדוש ברוך הוא אומר, העיקר שהאחר לא ייפגע. זה הדרגה הגבוהה מאוד של צדיקים, זה הדרגה הגדולה מאוד של מלך המשיח, שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.